כן, אני אצלם אותה ואני אשלח לכולם. אם אני הולך. בסדר. יואו, זה מגניב כל כך. היא לא עונה לראות. היא לא מחליפה על שום צבעים. חכו, בוא נראה אם היא נתפסת. חכו. תנו לה מסכנה, היא פוחדת. אולי היא תינוקת? היא נראית די קטנה, אז יכול שהיא תינוקת. בוא נראה אם היא מחליפה צבע. היא מחליפה. היא מחליפה? אני לא רואה. לא, כן, כן. בוא נראה, לא ממש נראית שהיא מחליפה. היא החליפה, היא החליפה! באמת היא החליפה! היא החליפה! כי יש לה בפנים קווים! נכון! כן? היא החליפה! היא החליפה! היא החליפה! יו, נכון, היא באמת החליפה! אבל תמרי, רגע, היא כבר הולכת. בוא נגיד בגן תינוק, ולגן נגיד.